היוונים עם אייסי לו, פרו אנטיץ', וסיליס פנוליס, הקפטן, הכוכב של הקבוצה הזו, ג'וש פאוול מספר 12, וקוסטס פאפה ניקולאו שנמצא בכושר יוצא מן הכלל. מכבי הערב עם דווין סמית, ניק קיינר מדלי בחמישייה שלה, גם יוגב אוחיון, כמובן שון ג'יימס, גם הוא ליאור אליהו חולה, לא ייטול חלק במשחק. קיינר מדלי, נעשה לעבור שם את אנטיץ' וגומר את זה. קיינר מדלי כמו שלא ראינו אותו העונה. עוד מעט פלניניץ' יהיה החילוף הראשון אצל בלאט. אוחיון מנסה מרחוק וקולע לשלוש, יוגב אוחיון. איש עם הרבה בשר אנטי שאני מזכיר לך. אני מכיר אותו יותר טוב מכולם, כי אני אימנתי אותו בסן פטר. היקמן מרחוק וזה נכנס לשלוש. זהו יוגב אוחיון. יש לו את היקמן בפינה החוקה. יוגב עד הסוף וזה נכנס לו. גם עבירה יוגב אוחיון. דווין סמית. ניני, שש שניות לזרוק, חמש שניות, לוגן מרחוק וזה נכנס לשעה גדולה שלו. שש שניות לזרוק, חמש שניות, ארבע שניות, אוחיון תקוע שם, והוא לוגן, שתי שניות, חייב לזרוק את הכדור, זורק צריקת התאבדות, שנכנסת עם הלוח, וואו, איזו שלשה. ביוונים כבר רצים קדימה עכשיו עם שלוקס, ג'יימס מוריד אותו נקי. ועוד כדור של מכבי. פעולה הגנתית גדולה של שון ג'יימס. עם ספנוליס, מנסה עכשיו להיכנס, לא יכול, מסירה רעה שלו, זה בידיים של לוגן, יש לו את המתפרצת עכשיו, מחכה לחברים, לא גומר את זה, הולך עכשיו עם דווין סמית מרחוק, וזה נכנס! ספנוליס מגיע לקבל את זה. יחד איתו פאפה ניקולאו, מול לוגן, ארבע שניות לזרום, שלוש, ספנוליס על השמירה, הנה, השתחררה לו הנצרה. לוגן משתחרר לזריקה מרחוק וזה נכנס. לוגן פשוט לוהט. לחפור בור כמה שיותר עמוק ליוונים. זהו לוגן, האיש החם. עוד שלשה, לא מאמין לך. דיוויד לוגן, גם ברצוקס לא מאמין. מכבי כבר עם ארבע עבירות קבוצתיות. מאוד מאוד מוקדם. של אולימפיאקוס. מאוד מאוד מוקדם. ספנוליס משחרר את הזריקה הזו שנכנסת לו לשלוש. מסירה רעה שלו, ספנוליס קורא אותה. בצד השני, אין נקודות, ספנוליס מתחת לסל, שוב מצליח לתקן. הנה ספנוליס. לשרמדיני, עושה נקודות שם על דווין סמית. קאבי מנסה לצלוח את הרבע הלא טוב הזה, זהו היקמן. עושה את הנקודות שם על שרמדיני. היקמן בינתיים שם מאבד את הכדור, ספנוליס גונב לו את זה, ומשלים עוד שתיים. שרמדיני מתחת לסל, אנטיץ' מול דווין סמית. מנסה לעבור אותו, ניסיון לשלוש, וזה נכנס פרבולו. חמש נקודות בלבד, אבל אולי זה הזמן ללכת אליו, להפעיל אותו. כשאנחנו רואים את הזריקה הזו שנכנסת, היוונים מתקרבים, לוגן, ג'יימס מתגלגל פנימה, לוגן תקוע, שש שניות, חמש שניות, צור מכבי עם סוף שעון, סמית לשלשה, שנכנסת, איזו שלשה שמרימה כאן את כל הספסל של מכבי. היוונים עכשיו עם וסיליס פנוליס, ניסיון עכשיו לשלוש, מיני לא מגיע ונענש בשלושה הזו של סלוקס. עוד מכניס כדור, הולך לשון ג'יימס מתחת לסל, שום הכנסת כדור טובה, וג'יימס עם השתיים, ג'יימס מתחת לסל, זהו דווין סמית. ארבע שניות, שלוש, סמית לא רואה את השעות, שתי שניות, יורה מבחור זה נכנס, ווינר שוט שלו, איזה סל ענק של דווין סמית. וואו! עדיין היקמן לכדור. מנסה לעבור, חודר פנימה, וקולע ריקי היקמן! אייסי לו, הולך לספנוליס. ג'יימס יוצא אליו כדי לשמור, זריקה חופשית, לוגן מאחר להגיע, והנה השלשה. הנה ספנוליס עכשיו, הנה ספנוליס, הנה ספנוליס. מנסה להעביר, ג'יימס חוסם אותו, יוגב שולח עכשיו, ארבע שניות, זהו, מכבי ניצחה, מכבי ניצחה את המשחק הזה. סל. 73-67, סנסציה ענקית כאן באתונה, מכבי תל אביב ברוח המועדון, חוזרת מהקבר העמוק שהיא הייתה בו, אל שלב ההצלבה.